כאשר המשקיעים ממירים את האופציות למניות, אז כמות המניות במשק גדלה, בחברה גדלה, וגם שווי השוק של החברה גדל. אז בדוגמה שלנו, כמות מניות לפני דילול זה 125 מיליון. כשמממשים את האופציות למניות, אז למעשה מקבלים על כל אופציה מניה, אז כמות המניות החדשה בדילול מלא היא 140 מיליון מניות. זאת אומרת, תמיד צריך להסתכל מה קורה כשכולם מממשים את האופציות או חלק מהאופציות, אז כמות המניות גדלה, וכשכמות המניות גדלה ל-140 כפול 13.2 ש"ח למניה, אז מקבלים ששווי החברה הוא 1,848 מיליון שקלים. אז בדילול מלא הכוונה מימוש של האופציות למניות. עכשיו נחשב מהו הערך הפנימי של האופציה. מהו ערך פנימי? לכל אופציה יש מחיר פנימי וערך זמן. כלומר, המחיר של האופציה הוא מורכב משני ערכים, ערך פנימי וערך הזמן. איך אנחנו מגדירים את הערך הפנימי? הערך הפנימי יוגדר כ-PS, מחיר המניה, פחות תוספת המימוש. אם PS גדול מתוספת המימוש, אז לאופציה יש ערך פנימי חיובי. ואם PS קטן מתוספת המימוש, אז הערך הפנימי יהיה שווה ל-0. אז בדוגמה שלנו, 1,320 פחות 1,270, 1,320 זה מחיר המניה בשוק, פי תוספת המימוש יהיה 1,270, כלומר שמה שיש לנו שהערך הפנימי הוא 50 של האופציה, שזה ההפרש בין מחיר המניה לתוספת המימוש. ואם ניקח עכשיו את הנוסחה הזו שמחיר האופציה שווה לערך הפנימי ועוד ערך הזמן, אז PW פחות הערך הפנימי שווה לערך הזמן. PW זה המחיר של האופציה בשוק, הוא 325. פחות 50, מה שמצאנו הערך הפנימי, אז ערך הזמן הוא 275. מה שאנחנו אומרים, שלמעשה מחיר האופציה שווה למחיר פנימי ועוד ערך זמן, או ערך פנימי ועוד ערך הזמן, כאשר האופציה היא בכסף, או עמוק בכסף, אז המחיר הפנימי של הערך הפנימי הוא חיובי, כאשר האופציה היא מחוץ לכסף, הערך הפנימי שלה הוא 0, והיא מורכבת רק מערך הזמן, כמו בדוגמה הזו.